היי לכולם, היום זה היום השני בבידוד והיום אני אכין לכם סרטון של שיעור ריקוד לגיל הרך. אנחנו נעשה שיעור שמתחיל בחימום ואחרי זה אנחנו נלמד ריקוד ואז אנחנו נסיים במתיחות. תלבישו את הילדים, תיתנו להם להרגיש שהם באמת עכשיו יצאו מהבית והלכו לשיעור ריקוד. אני אנסה לדמות את זה עד כמה שאני יכולה. שימו להם גרביונים, נעליים, חצאית וגד גוף, שיכנסו לזה, תאספו את השיער, ואנחנו מתחילים. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. Your dad type.
bad guy. Duh. רגליים מתוחות, פוינט חזק. אנחנו מחליפות פוינט פלקס. גב זקוף. רגל רגל. רגליים מתוחות. פוינט חזק, ידיים מתוחות, ואנחנו מחזקות רגליים. ועוד פעם. אנחנו פותחות פסוק. רגליים מתוחות, פוינט חזק, ידיים עמולות, אנחנו מורידות יד אחת ומחזקות. ידיים קדימה ואנחנו לאט לאט מתקדמות. עוד פעם אחת. לסגור רגליים ואל השני. ואל השני. עכשיו מה שנעשה זה שאני אעשה לכם מקצב מסוים עם הידיים ועם הגוף, ואתם צריכות פשוט לעשות ביחד איתי. אנחנו מתחילות מאוד פשוט. אחת. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. אחד, 2, 3, 4. אחד, 2, 3, 4. מצוין, עכשיו אנחנו עושות אגרופים. אנחנו עושות 1, 2, X מחיאות. 1, 2, X מחיאות. מצוין. כתפיים, X, כתפיים, ציפור, כתפיים, X, כתפיים, מחייה. תחזרו אחריי, כתפיים, X, כתפיים, ציפור, כתפיים, X, כתפיים יותר מהר. כתפיים, X, כתפיים, ציפור, כתפיים, X, כתפיים, מחייה. כתפיים, X, כתפיים, ציפור, כתפיים, X, כתפיים, מחייה. עכשיו אנחנו עולות בחזרה למעלה, ואנחנו נלמד ריקוד קצר. אנחנו מתחילות עם רגליים צמודות, ידיים לצידי הגוף. אנחנו עושות 1, 2, מותניים, מותניים, עוד פעם אחת. יש לנו 1, 2, 3, 4. בחמש, שש, אני עושה שתי מחיאות כפיים לצד ימין. 5, 6, 7, 8, מההתחלה, רגליים צמודות, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, מכאן אנחנו עושות סיבוב במקום לצד ימין, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נחזור על זה שוב מההתחלה, רגליים צמודות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. עכשיו נעשה רק את זה עם מוזיקה לאט. רגליים צמודות, 5, 6, 7, 6, 7, 8.
שעשינו עד עכשיו, ואנחנו נמשיך עוד קצת את הריקוד. אנחנו עם רגליים צמודות, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מפה אנחנו מגלגלות את הידיים, 1, 2, 3, 4, בחמש, שש, אני פותחת רגל ימין עם יד ימין ואני עושה את זה. 5, 6, 7, 8. נחזור על זה שוב, סיימנו את הסיבובים שלנו, ואז יש לנו לגלגל, לגלגל, לפתוח, לפתוח. נחזור על זה שוב מההתחלה. 3, 4, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מצוין, עכשיו אנחנו נעשה את זה עם מוזיקה לאט, ואז אנחנו ננסה קצת יותר מהר. בואו נהיה מוכנות, רגליים צמודות, ידיים לצדדים. ואנחנו הולכות לסיים במתיחות, אז אנחנו יושבות בישיבת פרפר, כף רגל לכף רגל. גב זקוף, אנחנו מתחילות בנשימות, אני נושמת מהאף ומוציאה מהפה. תצלה או שתקראו לזה, להתפרסון לי ולמשוך למעלה.
ריסוק, ואנחנו נושמות עמוק ומשחררות. כל הכבוד לכם בנות. אני מאוד מקווה שנהנתם מהשיעור. וכמובן שאתם יכולות להמשיך להתאמן על הריקוד שעשינו עם השיר שלו ביוטיוב. ותודה רבה. ביי ביי.